שביל המוות, מירון, ל"ג בעומר, 45 אנשים קדושים שנהרגו ממש כאן. אחד מהם היה שרגי גשטטנר, זיכרונו לברכה, מהראשונים שנהרגו. השיר שלו "קרח עם אובל בונים" נגע בכולם, וזה ממש הפך להמנון האסון. מתנדבי איחוד הצלה שהיו הראשונים להגיע לכאן, ישירו עכשיו את "קרח עם אובל בונים" לעילוי נשמת שרגי גשטטנר ו-45 קדושי מירון.